האנשים האלה שיושבים כאן הם ועדת התכנון של מסיבת המחזור של תיכון הראשונים בהרצליה, מחזור שנת 93. את רובם אתם כנראה לא ממש מכירים, חוץ מאת אשכנזי עדי, אותו גובה מכיתה ח'. נכון, אנחנו בפסק זמן, אנחנו במועדון הריקודים הכי מטורף בשנת 85. הכל אמיתי, המועדון הזה ברמת השרון קיים מאז ועד היום, הזיכרונות של עדי בכל מקום. אז איפה הייתה הנשיקה הראשונה? את רוצה לקחת אותי למקום? איפה שאפתי לנשיקה הראשונה? בכל המועדון, כולל ליד הבר שמחר קולה ובשירותים, ואיפה הנשיקה קרתה? אחרי כמה שנים במקום אחר. יש כאן מתח באוויר, כמה שזה פוטנציאל לקומדיה, ההתחשבנות מהילדות נשארת אצל כל אחד עמוק בלב. אם היית אומרת לי שכל כך תצליחי ביסודי, לא הייתי מאמין לך. גם אני. כאילו... יהיו פרויקסים? יהיו פרויקסים, לא פיזיים. פרויקסים בראש שלך, כאילו. בדיוק, אלה שממש שהיה לי איתם איזה זרזיף שאני צריכה להזכיר להם, אבל מבחינתי יצא לי לבכות עליהם הרבה. בגיל ההוא כולם רצו שיער חלק, וגם המטר 50 וקצת של עדי לא היה להיט. הבחורה הזו מהתמונת מחזור בבית הספר, או זו מהתמונת פספורט, הייתה חייבת ללכת על היתרון היחסי שלה, להצחיק. כמו שנזכרת גם חברה שלה מאז, מיכל גרשון, היום מאפרת ואימא לבת. רק שתדעי לך שקיניתי בך בסתר, שיש לך כזה ניתרון, מצחיקה את כולם, ו... ואיך הייתה הבנים? לא זוכרת בנים בסביבה. לא, הייתה עם הבנים, כאילו, מצחיקה אותם וזה, אבל לא יודעת אם הייתה יוצאת איתם. בפועל, כאילו, היה לי פה חבר שבועיים, שם שבועיים, עד שכזה הכרנו יותר, והם נפרדו ממני. אני העברתי את רוב החטיבה בהיותי מאוהבת בשרון פיירשטיין. אם נמצא פה בקהל הערב, איזה סגירת מעגל. אז לא ידעתי שסטוקריות זה לא תכונה שגבר מחפש באישה. ומה שהיה קורה זה שהייתי מתקשרת אליו כל יום, הוא היה מרים את הטלפון, היה אומר, הלו, מי זה? זה אותך, מי זה? ואז הייתי מנתקת. למה? לא ברור. נדמה שעדי לא מביימת את הלחץ שלה מהסיטואציה, התחקיר הציף אצלה את כל הזיכרונות. אחרי כל ההופעות והתוכניות, ההצלחה לא מרגיעה אותך? חוזרת חזרה לך לחרדות של פעם? לגמרי. מביך אותי לפני האנשים האלה, כאילו, אז לא הייתי מעזה לעשות, כאילו, גם, טוב, זה באמת מביך. זה די נוח להיות מפורסמת בסיטואציה הזאת, מה עבר עליה מאז התיכון כולם יודעים, קריירה מצליחה, שלושה ילדים עם העינן, איתן בן זקן, חבורה נוצצת של חברים. מי היה מאמין, אבל לפני שמאיה דגן נכנסה לה לחיים, זה היה שכן אופר שידע עליה הכל. כל המרירות הזאת שלה, ואני כל כך קטנה, והכל כל כך לא בסדר, וזה היה מין כזה, בלי החן שיש לזה היום. בדיוק, זה היה אותו דבר, רק בלי טיפת חן. טיפת חן. הייתי ממומרת מאוד, הייתי אדם שקלו בתוך גופו. ממש כמו מישהו שרוצה לעבור ניתוח שינוי מין, הייתי... הרגשתי שאני לא באה לידי ביטוי כמו שאני חווה את עצמי, כמו שהוא אומר, אמרת את זה, מה זה יפה, עופר, אתה היחידי שמעביר אותי. בעוד 40 שנה במפגש הבא הם יגיעו כולם עם הנינים, בתקווה שהזיכרונות, בעיקר הרעים, אבל אולי גם הטובים, ידהו קצת עם השנים. עולם מלא של זיכרונות, אני לא יודעת, אני צריכה סיפורים ספציפיים. משהו? מלא, מיליון דימה, אני לא רואה. מה אני אגיד לך, שהלכתי עם חבר לים והוא שכח אותי בים?